קורדל C15. למה קוראים לו C15? כי זה רוקר מספר 15. זה השורטבורד שקורדל מפתח כבר 15 שנים. אותו גלשן, כמו התיאוריה שלו, 90% מהגלשן זה הרוקר. יש פה רוקר יחסית מוגבר של הגלשן, כדי לתת לו להיכנס בחלקים הכי קריטיים של הגל, בים מאוד מאוד חזק. מצד שני, המבנה ריילים של הגלשן הוא מיד רייל אולי קצת מלא, כדי לתת לו את האפשרות לקבור בהמון המון כוח ומהירות, לקבור את הרייל ולהיכנס למקום הקריטי הזה בפוקט. גם השחרור, הקיקטייל של הגלשן, נותן לו את האפשרות באזור הקריטי להשתחרר בקלות בליפ ולשחרר שם טייל סלייד בכל הכוח. הגלשן הזה לא מיועד לים קטן, אבל כן אפשר לגלוש עליו בימים של חצי ו-60 בכיף וליהנות ממנו מאוד. גם במיוחד לארץ, הגלשנים האלה הם הזמנות שלי, הם לא גלשני סטוק, וגלשנים שאני מתרגם אותם לצרכים של הגולשים בארץ. בואו נדבר קצת על האוטליין של הגלשן. כמו שאתם רואים, זה שורטבורד בהגדרה, אין בו שום הפתעה מיוחדת. יש לו אולי טיפה להרחבה באזור החזה כדי לתת יכולת חתירה טובה ופלואו בחלקים השטוחים של הגל. רוחב סטנדרטי באזור החרבות וכניסה לטייל יחסית צר ומעוגל עם היד המיוחדת של קורדל באזור הטייל. מה עוד אני יכול להגיד על הגלשן הזה? הוא פשוט גלשן רגיש, כיפי, רדיקלי. הוא מגיב מהרגע הראשון שעולים על הגל. אני תמיד אומר לגולשים שלוקחים גלשנים, לא הרגשת את הגלשן הזה ברגע הראשון, אז יכול להיות שהוא לא מתאים לך. רוב הגולשים שלקחו את הגלשן הזה פשוט עפו עליו מהסשן הראשון, אם זה היה ים של 60 או ים של מטר פלוס. ההנאה היא אדירה, הרגישות והרדיקליות של הגלשן הזה הם משהו מיוחד, בעיקר בגלל השילוב של המעבר של הרוקר מהחרטום עד לקיקטייל. בואו נדבר קצת על הקונקבים של הגלשן, גלשן מאוד מסורתי, סינגל קונקב שמתחיל באזור החרטום וזורם עד החרבות, שם משתחרר בווי. הגלשן הזה פשוט ומיוחד רק בגלל האיזון הנכון בו, העובי, הרוחב שלו והשילוב של הרוקר. הגלשן הזה הוא לוס איזה גוס.